Kor im Lira Bab, ani batisrim ve arba, be makor ani mkfar Arabi, ani ovedet batichon bi Yafia, al narot basikun ke madrikha, ani lo mvataret al khalom sheli, ani mitkavenet la'asot to'ar sheni ba yeutz chinuchi ve bachrti et ze ke ani ma'amina she hayeladim shelanu hem ha'tor haba, she ani lo efached al yelda sheli she hitetze la'universita ve tafkid ve ani efached שאולי תגיע להפגנה ויהיה מישהו שירביץ לה או מישהו שיגיד לה את ערבי, את לא שווה כלום. במלחמה שהייתה בשנה שעברה, פשוט הבעתי את דעתי וחברות שלי לא קיבלו את זה. הם תראו אותי כאילו שאני בוגדת, כי אני שותה מהבאר ויורקת פה. והיה לי קשה כי התנגש בין הדעות שלי וגם חברות דרוזיות בשבילם יש יותר שייכות לישראל. הגעתי למצב שאני לא רוצה להגיע להרצאות איתן, וחשבתי שכן, אולי אני בוגדת, אולי אני עשיתי משהו לא נכון, אבל אחרי הזמן הצלחתי להבין שכל אחד והדעות שלו, אבל הדעה שלי עוד לא השתנתה, ואני חושבת שנוכל לחיות כל אחד והמחשבות והערכים שלו, אבל צריך לכבד. כאילו, על מנת שאתה תוכל להביע ולבטא את עצמך, אתה צריך לכבד את האחר. ולצערי הרב, למרבה הצער, שעדיין זה חסר לנו.